שלום. שלום. אני לא מצאת הרכב. דגם? טויוטה קורולה, 2016. צבע? לבן, אבל אפשר גם כחול. לא הבנתי, מה, אתה לא יודע מה הצבע של הרכב? אני מעדיף לבן, אבל אם תמצאו כחול, אני לא אגיד לא. מחפש רכב? אנחנו עובדים בשבילך מול מאות סוכנויות, ונעזור לך למצוא ולקנות אותו בהלוואה עד 200,000 שקלים. 91, אתה יכול לגשת לפה רגע? גם אדון טוב. מימון ישיר.